אנחנו כאן עם פשן ישראל, עם גלית גוטמן המאממת. מה שלומך? מצוין, תודה. חובר היום עד עכשיו? נראה לי בעיקר מאוד נוצץ פה, כולן יפות כאלה. אני רואה שגם באת לפי קוד הלבוש, שחור. טוב, זה הקוד לבוש הרגיל שלי, זה ככה שזה רק... זה רק יש, לא? כל היעלומים וזה, הכל נראה טוב ושחור. שזה מוביל אותי לשאול אותך, את תמיד לבושה נורא אסתטי, נורא מינימליסטי. את נורא, את, מבחינת תכשיטים, את ככה אוהבת גרנדיוזי או יותר את הצמודים, יותר, אני, כאילו בדרך כלל רואים אותך עם יותר צמודים כאלה, משהו קלאסי. אני יותר אוהבת תכשיטים קלאסיים, כי קודם כל כשאתה קונה תכשיט ואתה משקיע בו כל כך הרבה כסף, אז כדאי שהוא יהיה מעבר למשהו שהוא אופנתי. וגם תמיד כשאני קונה לעצמי משהו, אני חושבת על זה שיום אחד זה יעבור לילדות שלי. אני חושבת שתכשיט בכלל, זה... יש בו משהו סנטימנטלי כשיש סיפור טוב מאחוריו. אם זה משהו שקיבלת בירושה, או משהו שאתה רוצה לתת למישהו אחר. בגדול אני כמו שאני אוהבת בגדים שמעבר למשהו שהוא נורא נורא אופנתי, אותו דבר גם בתכשיטים. יש לך איזה תכשיט כזה שהוא עלייך ויש מאחוריו איזה סיפור והוא לא יורד? יש לי את הטבעת אירוסין הזאת שקיבלתי לפני כמה שנים, שאני מחוברת אליה מבפנים, וזה לא יורד, רק כשאני הולכת לעשות צילומי אופנה, זה בכל תוכנית שלי בטלוויזיה, זה עליי כל הזמן. זה הולך לעבור הלאה? יום אחד זה יעבור. בעזרת השם, שאחת הבנות... לא יהיה פה, אז אל תאכלי לי שזה יקרה. חס וחלילה, חס וחלילה. תגידי גליטו שיש מאיזשהו פרויקטים מעניינים על הפרק שאנחנו מצפים לראות ממך בקרוב, מעבר לתוכנית הבוקר ולהפקות האופנה ולכל העיסוקים, המאה ואחד עיסוקים שלך. כן, אז יש את תוכנית הבוקר כל שישי, ויש את גלית ואילנית בשישי אחר הצהריים, שזה בייבי שלנו כזה ונורא, תוכנית נשית. מאוד חמים כזה, יש ביניכן. אוהבת, מאוד, אנחנו נורא, אנחנו מאוד נהנות מהתוכנית. ויש את הדוקו שאני מצלמת, שכל פעם שהוא, כל פעם הוא בנושא אחר. על הדוגמניות ראיתי פעם, וגם... כל פעם נושא אחר, ואנחנו מצלמים עכשיו עונה חדשה. כן, אני עובדת. מצליחה... שיהיה כסף לקנות את התכשיט הבא. מצליחה לסנחן את זה עם הבנות, עם הזה, עם הפה, עם השם. כן, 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 בטח. די, הבנות שלי כבר גדולות, אחת בת 20. בצבא? בצבא, שירה בצבא, והם בת 14 וחצי, והם גם הרבה באות איתי לעבודה, כשהן יכולות ויש זמן וזה, כמו שכשהן היו קטנות, ככה זה היום, צמודות לאימא, כמה שיותר. נראה לי שאין להם תלונות, זה אחלה, אחלה להיצמד לכזאת אימא. תודה רבה, שיהיה לך המשך יום מקסים. תודה.